היי חבר'ה משוגעים על בשר, מה קורה? היום אני אראה לכם איך אני מכין עוף בגריל בתנור הביתי שלכם. תראו איזה יפיוף, כמה שהוא עסיסי, צבע נהדר, הילדים מתים על זה, והכי חשוב, רך וטעים. תישארו איתי, אנחנו נכין אותו ממש עכשיו. אם אתם אוהבים את מה שאנחנו עושים פה במשוגעים על בשר, אל תשכחו לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ, וכמובן ללחוץ על פעמון ההתראות שכל פעם שיוצא סרטון חדש, אתם תדעו עליו. מוכנים? בואו נתחיל לבשל. אז כמו בכל בישול, כמו בכל מתכון, כמו בכל דבר שאני מכין, ובכלל, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לקחת את הנתחים היפיפיים שלנו ולנקות אותם. להוריד מהם את כל עודפי הלא מתכוון לאכול את זה, לקחת את הנתחים, לחתוך אותם, לסדר אותם, ללטף אותם, לארגן אותם, שיהיה בדיוק כמו שאנחנו רוצים לבשל אותם, כדי שיהיה לנו פנטסטי התוצר הסופי. ואחרי שעשינו בדיוק את זה, אני אקח את כל החלקים הנפלאים שלי, אשים אותם בתוך קערה גדולה, וקדימה בואו נטבל שיהיה לזה טעם כמו שצריך. ואנחנו נתחיל כמובן בחברו הטוב ביותר של הבשר דווקא. לא באמת חשבתם שאני הולך להוסיף כלב למתכון, נכון? שזה אותו מלח נחמד, ואנחנו נתחיל עם שתי כפיות של מלח. לזה אנחנו נוסיף כפית אחת של אבקת שום, פפריקה אדומה רצוי מעושנת, זה מוסיף עוד מימד נחמד של טעם, שתי כפיות ככה בכיף שלי. אם מישהו אוהב חריף, זה זמן לשים אחד מעושן ואחד חריף, זה נותן טעם פצצה. לזה אני מוסיף מעט אורגנו, מעט בזיליקום, משהו כמו חצי כפית, זה מעט, לא, זה לפי הטעם, זה לא באמת משנה. נשים את הכפפות של הרצח וקדימה לערבב את הכל, שהתבלינים שלנו יהיו מרוחים באופן שווה על כל חתכות העוף הנהדר שלנו. כשסיימנו ושכבת התבלינים מרוחה יפה ככה, אנחנו ניקח ניילון נצמד, נעטוף את הכל ונשים אותו במקרר כדי שיתפוס טעמים לפחות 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 לשעתיים. עדיף לילה שלם, כלומר אם אני מכין היום בערב כזה, זה יהיה לי למחר בערב או למחר בצהריים, ואז הטעמים יהיו פונטוסטי. למחרת בבוקר או בצהריים או בערב, כמה שיותר זמן יותר טוב בשביל העוף שלנו, אבל לא להגזים, כן? לא להשאיר אותו שם חודשיים וחצי. תראו איזה יופי. אז בואו אני אראה לכם מה נעשה עכשיו. אנחנו נוציא את הדברים המקרר, נדליק את התנור שלנו על 180 מעלות, ניקח את הרשת של התנור, כן כן, זאתי שמניחים עליה את התבניות הקטנות, ניקח את הרשת הזאתי, ניקח נייר אלומיניום, ונעטוף את הרשת הזאתי בנייר אלומיניום שלנו כדי שהרשת לא תתלכלך. והפטנט החשוב ביותר בכל הדבר הזה זה לעשות חורים כדי שיהיה לשומן של העוף איפה לטפטף, כי אנחנו רוצים עוף בגריל ולא עוף ברוטב. אז אנחנו עושים את החורים האלה, אחרי שעשינו אנחנו נניח את החלקים של העוף הנפלא שלנו, נסדר אותם ככה יפה, וקדימה לתנור. אני מזכיר, תנור שלנו על 180 מעלות, ויאללה לתת לו להשתזל. אתם בטח שאלתם את עצמכם ממש ממש עכשיו, רגע, איך עושים שהתנור לא יתלכלך? הרי עשינו חורים ועכשיו כל השומן יתפטף לנו לתוך התנור, לא מתאים. נכון, בדיוק בשביל זה אנחנו ניקח תבנית שמתאימה לתנור, נשים עליה נייר פרגמנט שכזה, ושמה כל השומן של העוף, כל מה שאמור לטפטף וליפול, יטפטף לשם ולא ילכלך לנו את התנור. אז יאללה, הכל מוכן, התנור שלנו מוכן, בואו נפתח אותו, נכניס את התבנית של התנור יחד עם אותו נייר פרגמנט נפלא, עליו אני שם קערה קטנה ואני אוסיף למים, המים האלה יעזרו שיהיה לחות בתוך הסביבה של התנור והעוף שלנו יצא פגז. טוב, אם כבר יש לי קערה עם מים בתוך התנור, אני אוסיף לזה כמה גבעולים של רוזמרין, זה ייתן עוד איזה ארומה נפלאה. אני מכניס את העוף שלי לתוך התנור, סוגר את הדלת, אנחנו נחכה את הזמן שצריך עד שהעוף שלנו יהיה מוכן. כמה זמן אתם שואלים את עצמכם? זה אמור לקחת בין 45 דקות לשעה, תלוי בתנור, אבל שוב, הדרך הטובה ביותר לבדוק מתי העוף שלנו מוכן, זה כמובן לקחת מדחום, להכניס לתוך העוף. ברגע שהוא עובר את הטמפרטורה הפנימית של 95 מעלות, אנחנו יודעים שהוא מוכן. אני חייב שתשמעו רגע אחד איך נשמע האור של העוף שלנו. יש משהו יותר מגרה מעוף שנשמע ככה? איזה טעים. בקיצור, העוף שלנו מוכן, זה עוף שהולך נהדר, עם פירה, עם אורז, עם תפוח אדמה בתנור, אפילו עם פתיתים, מה שבא לכם בצד. בואו נצלחת לנו, ניגש לאכול, שיהיה בתאבון.
ואני רק אזכיר למי ששכח, לא לשכוח, אם אהבתם את הסרטון, תנו אחלה של לייק לסרטון, מכל הלב, לא לשכוח להירשם לערוץ, שתהיו מעודכנים בעוד מתכונים כאלה שכל פעם אנחנו מוציאים, ללחוץ על פעמון ההתראות, כל פעם שיוצא סרטון חדש, אתם מיד תדעו עליו. שיהיה בתיאבון, נתראה בסרטון הבא.